ערב טוב לכולם. בזמן שירושלים רותחת ויהודים יכולים או לא יכולים להיכנס להר הבית, והמצב הביטחוני הולך ומחמיר מיום ליום בארצנו הקטנטונת, מטפלים בבני משפחתם של רוצחי החמאס. ומי משלם את החשבון? הישראלים. לא יודע אם שמעתם קצת בימים האחרונים, הבנות של שני ראשי החמאס, הנייה ומרזוק, שיום יום מצהירים שירצחו את כולנו ולא יעזבו אותנו לעולם במנוחה, מקבלות טיפולים בבתי חולים בישראל על חשבון הישראלים. ומה התגובה של הפלסטינאים? כמובן שלעולם לא נשמע מהם תודה. הם שואלים כמה תינוקות הרגנו היום. זו השאלה הקבועה שלהם, יום יום. אני רוצה קצת לחדד לכם כמה דברים שקורים היום. מאז שמדינת ישראל נכנסה להסכם עם ארצות הברית, אחד מהתנאים החזקים בהסכמים היה שארצות הברית תמיד יטילו וטו באום על כל הצבעה שתהיה נגד מדינת ישראל ותסכן את מדינת ישראל. מאז ומתמיד כל הנשיאים שהיו עד היום, כולל ג'ימי קרטר שידוע כאנטישמי גדול, כל הנשיאים אף פעם מעולם לא שקלו לבטל את הווטו. אתם יודעים מה זה וטו? באנגלית זה נקרא ויטו. מה זה ויטו? אתה יכול להגיד לא. יפה מאוד, אבל מה זה להגיד לא? זאת אומרת, האום רוצה להצביע נגד מדינת ישראל, לעשות סנקציות, להפסיק לייבא, להפסיק לייצא, ללכת עם צבא נגד ישראל, לעשות כל מיני דברים שהעולם רוצה נגד ישראל מאז ומתמיד, תודה. ותמיד ארצות הברית ורוסיה יכולות לעצור את זה, כי הם המעצמות. למשל, כל פעם שרצו משהו נגד איראן, רוסיה עוצרים את זה. למה? הם עשו איתם ברית. אותו דבר נגד אסד, נגד סוריה. כל פעם שרצו משהו נגד ישראל, ארצות הברית עצרה את זה בווטו. עד כדי כך שהאום לא מנסה בכלל, כי הם יודעים שזה כבר אוטומטית, ארצות הברית, לא משנה מה, מטילים וטו תמיד. פעם ראשונה בהיסטוריה, אובמה אוהב היהודים, במרכאות כפולות, איים על נתניהו לפני כמה ימים, שאם יבנו את הדירות, עכשיו, את האלף דירות האלה ברמת שלמה בירושלים, הוא יבטל את זכות הווטו לטובת ישראל. עכשיו, במקרה ואתם לא מבינים מה יקרה פה, אם חס וחלילה יקרה כזה דבר, לפי חוקי הטבע אין למדינת ישראל קיום. תוך תקופה קצרה מאוד זה הסוף שלנו. כמובן שיש לנו את הקדוש ברוך הוא, בכל דור והדור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אנחנו כבר יודעים את הכל ורואים שהקדוש ברוך הוא הכל מנהל אצלנו בניסים. אני מדבר כרגע על הפוליטיקה הפשוטה, בדרך הטבע, אם יקומו עלינו העולם ויתחילו כמו, אבל מה הבעיה? מה שאותי מפחיד זה לא אובמה. גם לא הווטו מפחיד אותי. מה כן מפחיד אותי? שיש נבואה בנביא זכריה י"ד שכל העמים יחדיו יעלו על ירושלים ויכבשו את ירושלים בכוח. יאנסו את כל הנשים, חלק מהם יברחו למדבריות. יהיה דבר מצב נוראי. אנשים יברחו לכל כיוון, ואז בסופו של דבר תתחיל הגאולה. אבל עד שישמעו את הגאולה והקדוש ברוך הוא ייכנס לתמונה ויפיל עליהם פצצת אטום, כתוב תימקנה עיניהם בחוריהם, העיניים שלהם ינזלו החוצה מהאישונים, האישונים יהפכו למים, ימאסו ויפלו ככה כמו שמים נוזלים מכוס, והם ירצו להציל אחד את השני, הגויים האלה שבאו נגד מדינת ישראל, נגד היהודים, הגויים האלה יצרו, ינסו להציל אחד את השני, כתוב בזמן שהם מחזיקים את היד של אחד של חברו, הידיים נתלשות. מה זה אומר לכם אם לא כימי או אטומי? תימקנה עיניהם בחוריהם. יש כאן זכריה תנ"ך, גברת משה,
צריכים פה תנ"ך. היא יצאה לגמלאות, מה? איפה היא? תנ"ך, בבקשה, אם אפשר. או שיש תנ"ך שלם, או שספר זכריה. מהנביאים. שם בנביא כתוב מפורש, מתואר שם, זה נכתב קרוב ל-2500 שנה, ספר זכריה, תודה. יפה מאוד. שיעור תורה זה לילוד נשמת. אמרנו כבר. מה שכתוב כאן בפתק, כן? כן. יפה. נא להתרכז, אני אקרא לכם את זה בקצרה ונתחיל קצת לדבר על אברהם אבינו תכף. אומר ככה, תקשיב טוב, למה לא יודע אם יהיה לכם עוד הזדמנות לשמוע את זה. אתם איתי או לא? בין מרק למרק, לאוכל לאוכל, תנסו גם להקשיב. כתוב ככה, והיה בכל הארץ נאום השם, פי שניים בה יקרתו, שני שליש מהעולם, שני חלקים של העולם יקרתו, יגבעו, והשלישית יוותר בה, שליש השלישי. כמה אנשים יש בעולם? 7.5 מיליארד. כמה זה שני שליש? 5 מיליארד. אתם יודעים מה זה 5 מיליארד? 5 ביליון. כמה זה 5 ביליון? 5 מיליון כפול 1,000. 5,000 קבוצות של מיליון אנשים. 5,000 מיליון. שומעים מה אני אומר או לא? כמה יש אנשים במדינת ישראל? כמה? 7 מיליון? 7 מיליון. 7 מיליון, 5 מיליארד. כמה פעמים אתה מכניס 7 מיליון ב5 מיליארד? זה כמו מאות של מדינת ישראל, מאות על גבי מאות. והבאתי את השלישית באש, השליש השלישי. מה זה הבאתי את השלישית באש? איך מנקים כסף, אתם יודעים? מי כאן ב-47? איך מנקים זהב, כסף? לא מלבנים, אתה אומר? איך מלבנים את זה? באש. צופים. כן, באש. וצרפתים כצרוף הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. אני אבחן את אלה שישארו, השליש שישאר בעולם. איך אומרים? אני אבדוק אותם עם זכוכית מגדלת. הוא יקרא בשמי, אנשים יצעקו לקדוש ברוך הוא, ואני אענה אותו. אמרתי, עמי הוא? סוף כל סוף זה עם ישראל. הוא יאמר השם אלוקיי. תשמעו טוב עכשיו, מילה במילה, לא לפספס. תשמעו טוב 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 טוב. הנה יום בא להשם, וחולק שללך בקרבך, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. כל הגויים, גוי זה עם, ונלכדה העיר, נלכדו את ירושלים, ונשסו הבתים, ואנשים תשע קבנה, ויצא חצי העיר בגולה, חצי מאנשי ירושלים יברחו לגולה, לחוץ לארץ, יברחו למדבריות, לכל מקום שרק אפשר, ויתר העם לא יקרת מן העיר, ואחרים יהיו תקועים בעיר, לא כל אחד יוכל לברוח. ויצא השם ונלחם בגויים ההם כיום הילחמו ביום קרב. הקדוש ברוך הוא ייכנס לתמונה, אבל לא לשכוח, קודם כל הגויים יכבשו את ירושלים, ואנשים יברחו ויאנסו שם את הנשים, לא עלינו. רק מהמחשבה הזאת אתה מקבל חלחלה. ועמדו רגליו, מי זה רגליו? מי זה השם? הנציג של השם, מי זה הנציג של השם? פעם היה משה רבנו, מי זה יהיה היום? המשיח. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים. הגאולה תתחיל מהר הזיתים. אתם יודעים איפה זה הר הזיתים? אם עומדים על הגג של ישיבת אש התורה עם הפנים לכותל, הרי יש ממול את ישיבת אש התורה על הגגות, מצד ימין של הכותל יש הרי את המסגדים, הזהב והמסגד השחור, ויש מצד הר הזיתים עם בית כברות, משם תתחיל הגאולה.
ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים. למה הערבים עשו בית קברות בהר הזיתים? כי הם יודעים שיהודי שנכנס לבית קברות הוא נהיה תמה. והם יודעים שהמשיח צריך להקים את בית המקדש. ואם הוא יעבור, אם הגאולה צריכה להתחיל בהר הזיתים, אז ממילא המשיח יהיה חייב לעבור בין הקברים. ואם המשיח יעבור בין הקברים, הוא יהיה תמה. ואם הוא יהיה תמה, הוא לא יוכל להיכנס לבית המקדש, כי אי אפשר להיכנס לשם תמה מת. מי שעמד ליד קבר לא יכול להיכנס לבית המקדש. כהן, לא משנה מי, כן? לכן הם הקיפו שם את הכל בקברים. רק הם לא יודעים שני דברים, הערבים הגאונים. אחד, שקברים של ערבים זה לא מעלה ולא מוריד. בדבר שני, משיח זה לא כהן. משיח הוא מקבל רוח השם בתוכו. השם יכול להתאמע. אם השם יעמוד ליד קבר, רוח השם. רוח השם נכנסה בבית קברות. אפשר לתאמה את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה מקור הקדושה והטהרה. איך אפשר לתאמה את זה? לכן זה לא שייך. כמו שמים אי אפשר לתאמה. אפשר לתאמה מים הם פחות מרביעית. פחות מ-86 גרם, חצי כוס כזאת. כמו כזו קטנה, אם אתה נוגע בזה עם משהו תמה, אתה מתמה את המים. אבל אם יש כמות גדולה, אי אפשר לתמה אותה. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים, מקדם. ונבקע הר הזיתים. ההר הזה הגדול, יהיה בו רעידת אדמה, הוא יישבר באמצע. הכל יישבר. חצי מההר יתחיל לזוז ימינה, חצי מההר יתחיל ללכת שמאלה. מחציו מזרחה. מה זה מזרחה? הרי הכותל המערבי, זאת אומרת מאחורי הכותל זה מערב. חלק יבוא לכיוון ישיבת אש התורה, וחלק ילך לכיוון ההפוך מאחורי הכותל. גיא גדולה מאוד. אתם יודעים מה זה גיא? ואלי. ואלי, משהו ייפתח בתוך ההר. ההר כמו שלוקחים תפוז, חותכים אותו באמצע, איך הוא נפתח? ככה ההר ייבקע לשניים. ומש, מש זה זז, חצי ההר צפונה וחצי נגבה. זה יזוז לכיוון מזרח צפון, מערב דרום, ככה באלכסון. ונסתם גי הרי, כי הגי הרים אל הצל, ונסתם כאשר נסתם מפני הרעש, בימי עוזיהו גם כן הייתה רעידת אדמה, וכולם ברחו. שומעים? והיה ביום ההוא לא יהיה אור, חושך, אף אחד לא רואה כלום, לא יהיה חשמל, לא יהיה פנסים, הכל יתמוטט, וכיפאון. והיה יום אחד, כל המהלך הזה לא יהיה יום אחד, זה יהיה כמה ימים, כן? אחד מהימים, והיה יום אחד, הוא יוודא להשם, לא יום, ולא לילה, רק השם ידע אם עכשיו יום או לילה, כי אף אחד לא ידע מרוב הבלגן, מרוב הבהלה, מרוב שאנשים יצרכו ויפקו וירוצו כמו משוגעים ברחובות, מי יהיה לו עכשיו זמן לחשוב אם יום או לילה? אף אחד לא יהיה לו זמן, כל יהיה בלגן כזה גדול, אז אנשים כבר לא יודעים מימינם או משמאלם. אתם יודעים, אתה מכניס בן אדם בתוך קופסה, זורק אותו בלב ים, אחרי כמה ימים אתה בא, הוא כבר לא יודע, אם אין לו שעון, הוא לא יודע מה שעה, הוא לא יודע כלום, יום בחוץ, לילה, כלום הוא לא יודע. כמו המסוממים, הם לקחו איזה מנת סם, יומיים הם ישנים, שהם מתעוררים, אם אין להם אור בחוץ עכשיו, הם לא יודעים, הם סגורים תוך בית, הם עכשיו כבר לא יודעים עכשיו, מה עכשיו, 4 בצהריים או 4 בבוקר? הוא לא יודע איפה הוא נמצא בכלל. לא יום ולא לילה, רק השם ידע, הוא יוודא להשם, והיה יום אחד, הוא יוודא להשם, זאת אומרת, רק הקדוש ברוך הוא ידע מה עכשיו. תארו לכם מה מדובר פה. לא יום ולא לילה. והיה לעת ערב יהיה אור. פתאום יצא אור לקראת הערב. שומעים? והיה ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים. מים יצאו מהאדמה, אם ההר ייבקע, אז הרי יש מים בתוך הספרינג, ספרינג וודר, מעיינות, מי מעיין. יצאו כל המים, יש שיטפונות שם. תארו לכם עכשיו נחל שזורם בתוך המקומות האלה שאנשים עכשיו הולכים בכותל, הכל יהיה מלא מים שם. חציים אל הים הקדמוני וחציים אל הים האחרון. בקיץ ובחורף יהיה, מכאן אנחנו מבינים שלפחות 2 עונות יהיה, 3 עונות. קיץ, סתיו, חורף.
מקיץ לחורף מינימום 6 חודשים, לא? זאת אומרת, הולכים להיות חודשים קשים מאוד, זה לא יום יומיים. והיה השם למלך על כל הארץ, כל העולם יבין, CNN, אובמה, איראן, הסינים, פוטין, כל מי שיהיה באותם ימים, ביום ההוא כולם יבינו, לא יהיה יותר ויכוחים, נצרות, אסלאם, בודהיזם, כל השטויות. כל השמאלנים יתחבאו מתחת לשטיחים, כל הערבים יקברו את עצמם בתוך בורות, שאף אחד לא יראה. והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שומעים? הקדוש ברוך הוא יתנקם בכל הגויים האלה, זאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים. אתם יודעים מה זה מגפה? אפידמיק, איבולה. לא צריך פצצת אטום. מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא? האיבולה הזה יכול להרוג את כל העולם תוך שנה. 2 נהיה 4, 4 8, 8 20, 20 נהיה 100, 100 נהיה 700, 700 נהיה 2,000, 2,000 נהיה 10,000. זה לא גודל באותו יחס. אתה יודע מה זה 10,000 חולי איבולה מסתובבים במולים, בחנויות, באוטובוס, במטוסים? מיד תוך יומיים זה נהיה 100,000. 100,000 תוך יומיים נהיה מיליון. מיליון תוך יומיים נהיה 20 מיליון. 20 מיליון תוך יומיים נהיה 200 מיליון. 200 מיליון תוך יומיים נהיה מיליארד. וזהו, תוך חודש הכל נגמר. עכשיו זה גודל לאט. 1,000, 2,000, 4,000, 10,000. עוד מעט תשמע 50,000. אין תרופה. רק צריך נס. אנשים עוד יושנים, לא מבינים שזה עניין של כמה חודשים. רק צריך נס. אם הקדוש ברוך הוא יחליט לבטל את זה, יבטל את זה. אם לא, זהו, זה ממשיך לגדול. גמרנו. אנשים מתבקים, מדברים, מתעשים. אתה עומד ליד מישהו באוטובוס, הוא עושה אפצ'י, גמרנו. כל הארבע, חמש לידו נהיו כולם חולים. הם הלכו, שתו, שתית מהכוס, ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל יהיה מדברו. לא עלינו, יש לך, מישהו אחר טעם מזה, גמרנו, גם הוא קיבל. חבר וחברה התנשקו, הוא היה לו, היא הייתה לה, מיד מקבלים את זה, דרך ליקוויד, זה עובר. למה השם עשה את זה? נמאס לו כבר מכל העבירות. זה פשוט צ'יק צ'ק. אחיות בבתי חולים, כל אחות שנייה תקבל את זה, כל רופא שני מקבל את זה. רופאים לא ירצו לטפל בחולים. לא יהיה מי שיטפל בחולים. עכשיו בן אדם יש לו ילד כזה קודח מחום, יש לו כאבים מקי דם, הוא מביא אותו לחדר מיון, אין שם רופאים. הרופא אומר, מה אני צריך בשביל $1,000 לשבוע, $2,000 שמשלמים לי, אני אמות? מיד הוא בורח. לא יהיה מי יטפל, הנה כבר כמה אחיות נדבקו. רופא הביא את זה לניו יורק, אתם יודעים, רופא שהיה באפריקה הביא את זה לניו יורק, ויש ילד בן 5 גם שיש לו את זה. וזה מה שמספרים בינתיים. מאיפה אתה יודע, אולי יש 2,000 כבר שיש להם את זה. מה אתה חושב, הממשלה דואגת לגלות לך? הם לא רוצים שאנשים ידעו, זה פוגע בביזנס. זה הורס את האיירליין, זה הורס את הכל. יהיה פה פניקה, התחילו להרוג אחד את השני, התחיל להיות בלגן, מאומות, רופאים התפטרו, פוחדים. זאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר צבו על ירושלים. שימו לב טוב טוב. המק בשרו. אתם יודעים מה זה נמק? מה זה נמק? נמס. נמק. המק בשרו. הבשר של האור שלהם נמס. והוא עומד על רגליו, הגויים, אלה שבאו להילחם נגד ירושלים, צרפתים, גרמנים, ערבים, אמריקאים, כל שונאי ישראל. הוא עומד על רגליו ועיניו תימקנה בחוריהם. העיניים שלהם נמקות. יש לו עיניים יפות כחולות, הגרמני, לא עובר 10 שניות, אין לו עיניים. הכל נוזל כמו מים, נשפך ככה על הלחיים, בנייה עיוור על המקום. ולשונו תימק בפיהם. הלשון שלו, הוא פותח את הפה, הלשון שלו נמסה, אין לו לשון, הוא לא יכול לדבר. עיניים אין לו, כל הבשר שלו חורים, הלשון שלו נפלה, נקרתה. מה זה אומר לכם אם לא אטום וכימי? ככה היה במלחמת איראן עיראק. סדאם חוסיין ירה על איראן טילים עם נשק כימי. תסתכלו, יש סרטונים ביוטיוב. תשימו.
נפגעי הקימיקל וופן של סדאם חוסיין ואיראן. תראו איך הם שוכבים בבתי חולים, אין להם אור, כל האור שלהם נאכל, גז חרדל זרקו עליהם. נורא והיום, אם אתה תראה, העין שלו זזה לפה ליד האוזן, העין שלו עלתה פה למצח, הפה שלו נפל, זה בכלל אין לו אף, מחובר למכשירים, ככה הם שוכבים בבתי חולים. זה מה שיהיה הסוף של כל האנטישמים, שונאי ישראל. שומעים? והיה והיום ההוא תהיה מאומת השם. אתם יודעים מה זה מאומה? כולם רצים, צורחים, בוכים, משתוללים. והחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. עכשיו אתה בא, חבר שלך תובע, אתה ויני רוצה להציל את טוני, תופס לו את היד, מושך, יצא לו היד. היד שלו נמסה, אין מה לתפוס. שומעים? והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים, אחרי שהקדוש ברוך הוא ניקה את כל הרשעים מן העולם, יישארו גויים צדיקים, לא כולם רשעים. לא כל הגויים רצו נגד עם ישראל. יש, אני מכיר כל יום גויים צדיקים. איך יכול להיות צדיק שהוא בא לכבוש את... לא, הוא לא בא. לא מדבר על הגויים שבאו. אלה שבאו כולם רשעים. צודק, 100%. מה השאלה בכלל? יכול להיות גם שזה פקודה, אין לו ברירה. חייל סתם, הכריחו אותו. מה, הוא פוחד להיכנס פה למאסר, או שיגידו שהוא בגד במדינה שלו. אז הוא בא לירושלים, אבל לא רוצה להרוג יהודים. הוא אוכל את הלב שלו. יכול להיות, יש בחור חוקר כליות ולב. אלה שנשארו ועלו מדי שנה בשנה להשתחוות למלך השם צבאות ולחוג את חג הסוכות. איפה? מה זה עלו? מתי עולים? מתי עולים לרגל? שיש בית מקדש. שמעתם? המשיח יבנה את בית המקדש. תסתכלו ברמב"ם הלכות מלכים בדף האחרון. המשיח יבנה את בית המקדש וכל הגויים הצדיקים שנשארו יבואו גם כן לחגוג. אבל כאן כתוב עוד דבר מאוד מעניין. יש גם גויים שלא ירצו לבוא. כנראה שהם יכעסו על השם, על זה שהרג את כל הרשעים, דוד שלו, אבא שלו, אח שלו. אתם יודעים איך זה, לא? ולא, ככה כתוב. כתוב ככה, ולא עליהם תהיה המגפה אשר יגוף השם את הגויים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. שומעים? הוא אומר ככה. אם משפחת מצרים לא תעלה, ולא בא, ולא עליהם תהיה המגפה אשר יגוף השם את הגויים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. מי אלה המצרים האלה שהוא מדבר עליהם? יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה המצרים שהיו בזמן פרעה, הרי הם כבר התערבבו בעולם. אתה לא יכול לדעת, זה אולי זה, זה אולי זה, זה. אתה לא יכול לדעת מי זה. יכול להיות שמדובר על המצרים של היום. כשיגיע, אז איך הרמב״ם כותב? כל אלה הדברים לא ידע אותם האדם איך יהיו עד שיהיו. גם מה שעכשיו קראתי לכם, זה לא בטוח שזה ככה בדיוק מילה במילה. זה עכשיו תיאור של הנביא זכריה. הנביא דיבר דבר השם. הקדוש ברוך הוא מתאר איך יהיה הסוף. יבוא משיח, ייבנה בית המקדש, הוא ינקה את העולם מכל הרשעים. אם תשאלו, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יראה שיעשו תשובה בעולם, וזה יהיה בדרך אחרת בסוף. זה לא חייב להיות בדרך הזאת. יכול להיות שהגויים יהיו כל כך עמומים שכל עם ישראל חזר בתשובה, ואיזה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה להם, שהגויים כבר יעזבו אותנו לשלום. למרות שאני לא מאמין שזה יקרה, כי במלחמה האחרונה שאלו את החמאסניק הפלגמט, איך אתם יריתם 3,000 טילים ולא פגעתם בכלל? מה הוא ענה? אנחנו צלפים 100%, אנחנו מכוונים, יש לנו מטרות ואנחנו יורים מדויק. רק הקדוש ברוך הוא שלהם שומר עליהם. ככה אמר המחבל. שמעתם את זה ברעיון או לא? לעיתון אמריקאי? שמראיינים מחבל, אומר להם, האמריקאי שואל אותו, איך אתם לא פוגעים באף מטרה? הוא אומר, אנחנו יורים מצוין, רק הקדוש ברוך הוא שומר עליהם. אבל שהשם יפסיק לשמור עליהם, אז אתם תראו כמה יהיה. ככה הוא אומר. אבל אני במקום הכתב הייתי אומר לו, ישמעו פיך מה, ישמעו אוזניך מה פיך, פלגמט מדבר. הרגע הודית שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם ושומר עליהם.
איך יש לך את העוז ואת האומץ לבוא ולראות עליהם טילים? אתה יורה על בן של המלך בזמן שאתה יודע שהמלך אוהב את בנו? אבל מה אתה רואה? שזה כבר לא בידם, הקדוש ברוך הוא מכריח אותם, כמו כלב שרואה חתול. גם אם הבעל הבית שלו ידבר אליו, סטיב, אל תתקוף, אני אתן לך תכף עצם שמנה. הוא רואה חתול, הוא לא יכול. אפילו שמבטיחים לו עצם שמנה, הוא לא יכול, הוא רואה חתול, הוא חייב לנברוח ולהשתולל. חתול שרואה אכבר, אפשר לשכנע אותו. אתם יודעים את הסיפור עם הרמב״ם, לא עם החתול. היוונים אמרו, אנחנו יכולים לאלף חתול, והחתול יביא מגש על היד שלו, מגש, ככה יחזיק את זה בידיים, מגש קטן עם כוס עליה למלך. אמר, אין בעיה. אמרו ככה, אמרו, נתפגש בתאריך כך וכך. שבא החתול, באמת נתנו לו מגש, הולך על שתי רגליים, ומתקדם עם המגש לכיוון המלך, אם ככה כוס עומדת לו בידיים על המגש. איך שקרה זה, הרמב״ם כבר ידע מראש, הביא אכבר. הוציא את האכבר הקטן מהכיס, זרק את האכבר, החתול העיף את המגש, והתחיל לרוץ אחרי זה. אומר לו, אתה רואה את ההבדל? יש הבדל בין אדם שעושה, שהוא בוחר והוא שולט בעצמו, לבין בהמה או חיה שהיא הולכת לפי אינסטינקטים. רובוט מעולף. טוב, נתקדם הלאה. אנחנו קראנו השבת פרשת לך לך. אתם יודעים, כל פרשה מלמדת כמה דברים על החיים. הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, אומר לו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. בן כמה אברהם אבינו? 75. אין לו ילדים. ערירי. האדם אין לו ילדים בינתיים, זה נקרא ערירי. ויאמר השם, ככה אומר לו, אל אברהם, עוד שמו עדיין לא הגיע לאברהם, לך לך מארצך, קודם כל תעזוב את הארץ, וממולדתך, מהמקום שנולדת בו, ומבית אביך. זה צריך להיות הפוך. היה צריך להגיד, הולך לך מבית אביך, וממולדך, מהעיר שנולדת בה, ומארצך. כשאדם עוזב את ביתו, קודם כל עוזב את ההורים, אחר כך עוזב את העיר, אחר כך עוזב את המדינה, לא? למה בתורה כתוב הפוך? תעזוב את המדינה, תעזוב את העיר, ותעזוב את המשפחה. תשובה, להשתחרר ממנטליות. אתה ארגנטינאי, יש לך מנטליות של ארגנטינאי. אתה ברזילאי, יש לך מנטליות של ברזילאי. אתה ישראלי, יש לך מנטליות ישראלית. להשתחרר ממנטליות זה דבר קשה. אף אחד לא טען שזה קל, אבל זה אפשרי בהחלט. ראינו פה הרבה ישראלים שנהיו אמריקאים, משחקים אותם, מדברים במבטא אמריקאי, החליפו את השם שלהם. זיו נהפך למתיו, יוסף נהפך לפול או ג'וי, וכבר ממש עושים את עצמם גויים לכל דבר. אתה רואה שהשתנה להם באמת המנטליות, חתנו עם גויה, חיים איתה, עושים את כל הדברים של הגויים, ולא משאירים לך שום סממן שנשאר בהם מנטליות ישראלית, לצערנו הרב. זה קשה אבל אפשרי לעזוב את המנטליות, לא של המדינה, את המקום שבו נולדת, כל הזיכרונות ילדות, מה שנקרא נוסטלג'י, נוסטלגיה, איפה שגדלת, הגן שלך, בית ספר יסודי שהיית בו, חברים, החבר'ה, חוף הים, השכנים, כל המוזיקה שברחוב, כל מה שהולך, אתם יודעים, הזקן שישב מעבר לפינה, אלה שמשחקים ששבש ברחוב, והצעקות מהאצטדיון מעבר לכביש, מקומות שגדלת בהם, כל דבר מזכיר לך את הילדות. זה עוד יותר קשה מלשנות מנטליות. כי ברגע שאתה עובר מדינה, לאט לאט המנטליות שלך מתחילה להשתנות. אם אתה אדם שזורק ניירות על הרצפה, באת ללונדון, לא יודע, מקומות שאנשים שם קצת יותר מנומסים, אתה כבר בעל כורחך רואה שפה לא מצפצפים, פה לא זורקים על הרצפה, פה לא מרמים בתור. מה שהייתי רגיל מאיפה שגדלתי נגמר, המנטליות מתחילה להשתנות. ומה הדבר הכי קשה? להשתחרר מבית אביך. גדלת כפרסי, גדלת מרוקאי, גדלת אשכנזי, גדלת מה שגדלת. מאוד קשה, גדלת בתוך היידיש, גדלת חסיד, גדלת מה שגדלת, ינקת את זה מבין מאוריך, קשה מאוד להשתחרר מהדבר הזה.
ההרגלים האלה שקיבלת מההורים מאוד מאוד קשה להשתחרר אליהם. לכן הקדוש ברוך הוא מראה כאן, הוא מלמד אותנו סדר, איך משתחררים מימי הרשע. מי הבא אבא של אברהם אבינו? תרח, מה היה לתרח? מה היה לתרח? היה לו חנות, המשביר לצרכן. מוכר שם אלילים, מוכר שם טלוויזיות, מוכר כל מה שאתה רק רוצה. מוכר אלילים, תרח מוכר אלילים, הוא עושה את הפסלים ומוכר אותם. הבן שלו אברהם אבינו גילה את הקדוש ברוך הוא מגיל 3. התחיל לשאול שאלות, מי היצרן, מה התכלית. הרי למה קוראים לו אברהם העברי? שהוא היה מעבר אחד של העולם וכל העולם מעבר השני. בין כמה היה תרח בזמן שאברהם אבינו יצא מחרן בגיל 75? בין כמה היה תרח? מי יודע? שנולד אברהם, בין כמה תרח היה? בין 70. גיל 70 תרח הוליד את אברהם. עכשיו אברהם יוצא בגיל 75 מחרן, אז בין כמה תרח? 145. כמה שנים תרח לא ראה את אברהם עד שמת? מהרגע שאברהם יצא מחרן, 60 שנה. זאת אומרת, תרח מת בגיל 205. איזה גיל אברהם נפטר? 175. 30 שנה יותר צעיר מהבן שלו, מאבא שלו. מאבא שלו. למה הקדוש ברוך הוא מנע מתרח להגיע לארץ כנען להתאחד עם בנו? כדי למנוע את הצטרפות כל המשפחה. מה היה קורה אם כל המשפחה הייתה מצטרפת? כל העובדי אלילים שהיו מסביב. אברהם לא היה יכול לממש את התוכנית שהקדוש ברוך הוא ייחד עבורו. אתן לכם דוגמה. יש עכשיו אדם חילוני. אני ברוך השם עכשיו בזמן האחרון מקבל המון אימיילים כל יום מהארץ. אתם יודעים, כמו שנתתי לכם דוגמה לגבי האיבולה, ככה זה לגבי הרצאות. כשאתה מתחיל להתפרסם במקום חדש, יש לך בהתחלה שני מאזינים. כל אחד מספר לשניים, שלושה חברים, נהיה לך 10. עכשיו כל אחד מהם רוצה לשתף עם חברים. זה מודיע ל4, זה מודיע ל2, זה מודיע ל20. עובר חודש, נהיה לך 100. עדיין זה כלום. עבר עוד חודש, נהיה לך 700. עבר עוד חודש, נהיה לך 5,000. פתאום מגיע מצב שכמעט כולם כבר מכירים אותך. כבר מגיע לכל מקום. זה עובר זה בפייסבוק, זה ביוטיוב. זה כבר, אתה כבר הולך לשמוע מישהו אחר. אתה רואה כבר את הדרשן הזה בפנים שלך, בכל מקום שאתה הולך. אפילו תרצה לברוח. אתה לוחץ הרב פלוני, אתה מקבל את אותו רב בפנים שלך. ככה זה עובד היום. רצה, הקדוש ברוך הוא, והטכנולוגיה היא כל כך מפותחת שאפשר בעצם בדקה אחת להגיע לכל היהודים בעולם, אם באמת נהיה קצת יותר מאורגנים. בדקה אחת. אז למה אני מספר לכם את זה? כי אני רואה היום את אחד הבעיות העיקריות. יש המון צעירים בגילכם שעדיין חיים עם ההורים, ואיך אומרים בשפת הרחוב, מתים לחזור בתשובה. ראו את האמת, מתים. פוחדים מההורים. יש לו אבא שמאלני, שונא דת. יש לו אח, כל מיני דברים למיניהם. יש לו במשפחה שונא דת. הוא פוחד ממה שיקרה. מתי מקבלים את האומץ? שהם עוברים דירה. הוא עובר לגור לבד, גמרנו, כבר לא תחת העול של הוריו. כל עוד הוא ישן שם, אוכל שם, לא נעים לו. מה יגיד לאבא שלו? מה, אני כבר לא משחק איתך עכשיו ולא רואה איתך כדורגל בשבת? אני לא בא איתך למשחק של ביתר? מה, אבא שלו יקבל הלם? הוא פוחד, ואני רואה את זה מהמכתבים. ויש כאלה נשואים. הוא רוצה ואשתו לא רוצה, או היא רוצה ובעלה לא רוצה. או שכבר יש להם ילדים מבוגרים, אז הם פוחדים מה יקרה עם הילדים, הילדים יברחו מהבית, הם פוחדים, זה השלכות, יש לזה השלכות, זה לא צחוק. בקיצור, ככל שאתה נשאר יותר זמן לגור עם אלה שאינם שומרי תורה ומצוות, לא רוצה לקרוא להם רשעים, למרות שזה מה שהתורה קוראת להם, לא רוצה לפגוע באף אחד,
רשע פירושו אחד שלא שומר את חוקי התורה. יכול להיות ההורים שלנו גם. ברגע שאתה חי איתם והם בשלהם ואתה בשלך, אתה לא יכול להתקדם, הם עוצרים בעדך. אתה לא יכול להתקדם. אתה יכול להתקדם בצעדים קטנים, כי כל עוד יש לך את עול המשפחה עליך וכו', אתה לא... מחר יש איזו חתונה של איזה דוד, חתונה מעורבת, אתה אומר, אני לא יכול ללכת, מתחיל מסכת של לחצים, השמצות, אלבונות, איומים, כפייה. כולם מדברים על כפייה דתית. במציאות הכפייה החילונית היא פי 100 יותר חזקה. אם אתם לא מאמינים, תיכנסו לארכיון ותראו תמונות של בן גוריון וחבריו, חותכים לתימנים את הפאות איך שהם ירדו מהמטוס. בכוח. כל התימנים שהיו כולם דתיים, בתימן מעולם לא היה מחלל שבת עד לרגע זה, אפילו לא אחד. כל מי שנחת במבצע מרבד הקסמים, עמדו שם בן גוריון עם המדים והחולצה הקצרה שלו, במו עיניי ראיתי את הסרטון בשחור לבן, וגוזר לנערים התימנים את הפאות, שהם באו ככה מחוסים עם הלבוש המסורתי, ועמדו עם חיילות שם שעומדות עם מדים, עם שרבולים קצרים, וחתכו להם את הפאות, והם בתמימותם לא הבינו מה הולך. לפני דקה נשקו את הארץ, שתי דקות אחרי כבר חותכים להם את הפאות. ומה השלב הבא? שמו אותם בקיבוצים. לא היה להם איפה לגור, מעברות וזה, אין מקום. לקחו את הילדים, אמרו להם, נחזיר לכם אותם, אל תדאגו. שמו אותם בקיבוצים. ואחרי שנולדו להם עוד ילדים, מה עשו איתם? חלק מהם גנבו להם. גנבו להם ילדים. תחשוב איזה עוולה, איזה עוולה. עושים יום השואה, עושים מוזיאונים על מה שהנאצים עשו לנו. ומה עם מה שאנחנו עשינו לעצמנו? על זה לא מדברים כמעט בכלל. כמעט ואין משפחה תימנית בהיקף רחב, עם הדודים, בני דודים וכו' וזה, שלא נגנב מהם לפחות ילד אחד. אתם יודעים את זה? יש היום תימנים בני 60-70 שהם בכלל לא יודעים שהם תימנים. אמנם הם קצת שחומים אולי וזה, אבל הם בכלל מדברים יידיש, מדברים בכלל שפות שהם בכלל לא מבינים, הם אין להם מושג שהם בכלל תימנים. מאיפה הם באו? אמרו לאישה התמימה, הבן שלך מת. אז היה בילודה, היו באמת מתים תינוקות, הרבה יותר מהיום, כי הרפואה לא הייתה מתקדמת כל כך לפני 70 שנה. אמרו, אנחנו מאוד מצטערים, התינוק שנולד אחרי כמה שעות מת. לוקחים אותו, מחליפים לו את הצמיד על היד, מוכרים אותו בשביל קצת כסף לאיזה משפחה שאין לה ילדים. לא היו צריכים להביא ברזילאי מברזיל או מאפריקה. היו גונבים ילדים יהודים. אתם יודעים איזה אבלה זאת לגנוב ילד יהודי מההורים שלו? מה החשבון שלהם היה? אנחנו עושים לילד הזה טובה. יש לו 20 ילדים, 15 אחים, 13 אחים, 7 נפשות. הם עניים, אין להם איך להכיל את הילדים, הם רק הגיעו. גם ככה הם ילמדו את הילדים להיות דתיים פרימיטיביים. אנחנו עושים מצווה. אנחנו נותנים לילד חיים יותר טובים. שמעתם כזה דבר? תאר לך, עכשיו אתה הולך ברחוב ואתה עני. בא לך איזה עשיר עם רולס רויס, יוצאים שני שומרי ראש, לוקח לך את התינוק מהגלה, נותן לך שני גרופים, מכניס לך את התינוק למכונית ואומר לך אדיוס. אז אתה צועק לו, היי, רשע, נאצי, מה אתה עושה? מה הוא עונה לך? חצוף, כפוי טובה. כפוי טובה, אתם הדתיים, כפויי טובה אתם. אנחנו עושים לך טובה ואתה עוד מיילל? זה מה שבאמת קרה במציאות, רק לא אמרו להם שגנבו להם את הילדים. אומר לך, אני אתן לילד שלך חיים הרבה יותר טובים, טוב, תן לי להחליט על זה. מה אתה מחליט בשבילי, כן? משפחה יכולה לתת ילד לאימוץ אם היא מגיעה למסקנה שהיא לא יכולה לגדל אותו וכו', בסדר. כבר היו דברים מעולם. אז הקדוש ברוך הוא מצווה על אברהם, מה זה לך לך בגימטריה? 100. לך זה 50, לך זה 50. מה הקדוש ברוך הוא רומז לו? הוא יכול היה להגיד לו לך, מה הוא צריך להגיד לו לך לך? הוא יכול להגיד לו צא מחרן. מה זה לך לך? לך לך גימטריה 100 מרמז לו שבגיל 100 יהיה לו בן. כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אנוכי ערירי, אין לי בן משל עצמי. מה זה אליעזר עבד אברהם, אליעזר יירש אותי? אז הקדוש ברוך הוא רומז לו, אל תדאג, גם אמר לו מפורש, יהיה לך בן שהוא יירש אותך, אל תדאג. פה הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך, רשי אומר למענך. לטובתך. אבל מה כתוב בפסוק? שימו לב מה כתוב. כתוב שאברהם יצא כאשר ציווה עליו השם. בשביל מה צריך לכתוב את זה? כבר הבנו שאברהם הלך.
מה היה צריך עכשיו להגיד כאשר ציווה עליו השם? התשובה היא שאברהם לא עשה חשבון מה יצא לי מזה. השם אמר לי שזה לטובתי, לכן אני הולך. אם זה לא היה לטובתי, לא הייתי הולך. אברהם אבינו אמר, אני עושה חשבונות לטובתי, יש בורא לעולם. אמר לי, תשב, אני יושב, תקום, אני קם, תלך, אני הולך. עוד מעט אנחנו נראה בעוד 25 שנה של הסיפור הזה, שנולד לו יצחק, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך קחנה את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, ועלה הוא שם להר המוריה וכו'. ומה, אברהם לא שואל שאלות. אברהם יכול היה להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה עושה חילול השם. איזה מין נורא אתה נותן לי? הרי אני כל הזמן דרשתי לכל העולם שאסור להרוג תינוקות, זרקו כאן תינוקות לאש, העלו תינוקות קורבן לאלילים. אני אמרתי להם, יש אל אחד, והוא לא מעוניין בלהרוג ילדים, וזה רצח. עכשיו ישמעו שאני לקחתי את הבן שלי אחרי 100 שנה שנולד לי סוף סוף ושחטתי אותו. אני יודע איזה נזק יהיה לתת? איזה חורבן יהיה לעולם התשובה? הרי אני כבר החזרתי אלפים בתשובה עד היום, ואת הנפש אשר עשו בחרן. אברהם מגייר את הגברים, שרה מגייר את הנשים. איך אתה אומר לי כזה דבר? אני מסרף פקודה. לשם שמיים, תהרוג אותי, אני לא מסכים. אם עכשיו הקדוש ברוך הוא יבוא לבן אדם, נגיד אחד מגדולי המחזירי בתשובה בעולם, ויגיד לו, אני מבקש ממך עכשיו לקחת מאחד מהיהודים שהחזרת אותם בתשובה, ולגרום לו להיות מחלל שבת. בכוח. אני מבקש ממך. תשמע בקולו. תגיד לו, אתה רוצה, תהרוג אותי. אני לא לוקח יהודי שהחזרתי בתשובה ומחזיר אותו להיות גוי. שכח מזה. תהרוג אותי. מה אתה רוצה? לא. זה הניסיון. אדרבה, זה מה שהשם גם מצפה שתענה. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא אומר, כן, הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אני רץ לקחת את האיציק הזה, עכשיו הוא נהיה יצחק, אני מחזיר אותו להיות איציק, מגדל לו זנף סוס, מחזיר לו את הגיל לגבה וללשון, מחזיר אותו לשנקין, המכנסיים למטה, ישבן בחוץ, הולך יחף ברחוב עם ג'ינס קרוע עם חורים, לוקח את הגלשן עם קריסטין, יורד לחוף הים, אני מחזיר אותו, אני מוציא אותו מהישיבה בבני ברק, או מביתר, או לא יודע איפה, ואני מחזיר אותו להיות ככה איך שהיה. מי יעשה כזה דבר? מאיזה לב של יהודי ייתן לו לעשות כזה דבר? אבל השם אמר לך, זה ניסיון קשה מאוד. אתם יודעים, לעשות משהו שבעיניים שלך נראה כפשע, שלא הגיוני, שזה נגד הבטחה ברורה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לך, ולא לשאול שאלה אחת. כולם חושבים, התורה היא עובדת עם היגיון. התורה היא הגיונית. התשובה היא בכלל לא נכון. יש מצוות בתורה שהן הגיוניות, כבד את אביך ואת אמך, זה הגיוני, לא תרצח, זה הגיוני, לא תגנוב, זה הגיוני. יש מצוות שהן הגיוניות. מצווה לגרש יונה מהקן ולקחת הגוזלים שימותו, זה הגיוני. לנענע לולב, זה הגיוני. לשבת בסוכה, לעזוב את הווילה שלך בגרייטנק ולשבת באיזה סוכה של $1,000, זה הגיוני. מה הגיוני? הגיוני לא לאכול חלב ובשר, איזה היגיון יש בזה? איזה היגיון יש בזה? היגיון לקחת כבש להקריב אותו קורבן, אדם שלו על המזבח, זה הגיוני? לנקות את הבית מחמץ שלא יהיה פירורי לחם, זה הגיוני? לרצוח את עמלק, זה הגיוני? אז תלוי, אם עמלק הוא גדול, אם רובה והוא בא להרוג אותך, בטח שזה הגיוני, אבל בשביל זה לא צריך תורה. כל אחד מבין שאם בא מישהו להרוג אותך, אתה הורג אותו קודם. זה חוק א' ב' של מלחמה, בשביל זה צריך תורה. מחבל עכשיו לא היה תורה, והערבי בא להרוג אותי. אני צריך שהתורה תתיר לי להרוג אותו לפני שהוא יהרוג אותי? הרי זה דבר הכי בסיסי שיש, כל אחד נלחם על חייו, כמו בטבע. הטבע מוכיח. כל החיות שנלחמות, אחת נלחמת על חייה ועל צאצאיה. אלא מה לא הגיוני בלהרוג את המלאק? להרוג אותו בלול שעוד תינוק, חמוד כזה עם העיניים הכחולות שלו. ולהגיד לך, זה נכד של היטלר, זה מצווה להרוג אותו, זה המלאק. זה קשה. אתה אומר, תראה, היטלר רוצח, צריך להרוג אותו, מצווה, אייכמן מצווה, אבל מה עכשיו הילד הגרמני הקטן הזה? מה שייך להרוג אותו בכלל? זה לא הגיוני, מה? זה נגד, מי יתיר כזה דבר? הנה עובדה שהאנושות לא מסכימה להרוג תינוקות. רק שהורגים תינוקות יהודים, כולם שמחים. שמעתם מישהו מגנה את זה שנכנסו בעגלה עם התינוקת? מישהו אמר משהו נגד זה? ישר דיברו על זה שהרגו את המחבל כעבור כמה שעות. שמעתם או לא?
הרי הרגו את המחבל, ירו בו וזה, ואחרי כמה שעות הוא מת. על זה היה גינויים. על זה שעכשיו אחד ירה בגליק הזה בארץ ארבע כדורים, וברוך השם הוא מחלים. נגד כל הסיכויים, ארבע כדורים בחזה, והוא מחלים, נס גמור. הקדוש ברוך הוא רוצה שתחיה גם 70 כדורים אתה חי. שהוא לא רוצה שתחיה איזה ניצור, איזה משהו נפל מאיזה חלון על הראש שלך, אתה מת. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אבל דבר מדהים, תוך שעתיים השבק הגיעו לרוצח, הרוצח התחיל לראות, חיילים ירו חזרה, הרגו אותו, השמיעו גינויים, איך הרגתם אותו בלי משפט? שמעתם? אז כשזה מגיע ליהודים, כל העולם יושב וסופר את השניות מתי כולם ימותו. יש גויים צדיקים, אני לא אמרתי שכולם כאלה, אבל זה המוטו בעולם, רואים את זה היום, רואים את זה באום, רואים את זה באמריקה, רואים את זה בארצות ערב, אין שאלה בכלל. אבל הנקודה היא, מצוות התורה, אל תחפש בהם היגיון בכלל, זו חוקת התורה. שלמה המלך אמר, יש מצוות שאתה לא יכול לתפוס אותם בשכל בכלל. ככה השם אמר, השם אומר לך, יצחק, ביצחק יקרא לך זרע, יהיה לך בן של עצמך, והוא יירש אותך, ותלמד את הגויים לא להרוג את התינוקות, ובסוף הוא בא ואומר, איך אומרים בארץ, הפוך על הפוך. כל מה שאמר לך עד היום, בשנייה אחת הוא סותר את הכל. אתם מכירים עוד מישהו בהיסטוריה שהיה שותק? אם היה בא לאיזה רב פלספן שיודע להתפלסף בגמרא, היה כותב ספר שלם על הוויכוח בינו לבין השם. יש לי בשבילך אלפי ראיות שזה טעות, הקדוש ברוך הוא. אני אוכיח לך בהלכה. אברהם לא מדבר. אברהם היה חכם. לא היה טיפש. ומה אנחנו רואים מפה? אברהם לא דיבר כלום. יש כאן דבר מאוד מעניין, תראו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך להנאתך, לטובתך, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. אנחנו אומרים בתפילה כל יום, תנה בר כפרה, אחת ל-60 או 70 שנה הייתה באה של שיריים לחצאין, ועוד תנה בר כפרה, אם היה כל צהור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם, כן? ומה אומרים יד אחרי זה? ולמה אין מקריבים בו דבש? מערבבים בו דבש, מפני שהתורה אמרה, ככל צהור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם. מי הבין מה אמרתי עכשיו? מישהו פה הבין משהו או לא? שואלים, למה אין מערבבים בקטורת? היה 11 סממנים. שמעת ג'ינג'י? 11 סממנים. וב-11 סממנים, 10 מהם ריח גן עדן, אחד מהם ריח גיהנום. אז למה צריך, אם יש לך 10 פסמים טובים, למה אומרים לך, תערבב איתם בוסם בשם אובסשן, שאכבר מת מריח יותר טוב ממנו? פעם היה כזה בוסם, שאתם עוד הייתם ילדים, אובסשן זה היה נקרא. עדיין יש את זה. עדיין יש את זה, אתה מריח את זה, אתה מתעלף מרוב שזה מסריח. זה ממש ריח של אכבר מת. האם באמת צריך להבין את התורה מתמטית, נכון בראש, הוכחות וזה, או שדי, לא צריך לחפש כבר תשובות, כאילו קיבלת... צריך אמונה, אבל הבעיה של הדור שלנו, שהם קשי עורף, הם רוצים הכל בצורה רציונלית. הם מסבירים כאילו, אל תנסה להבין את זה דרך הגיונית, כאילו... זה לא יעבוד היום, לצערנו הרב. באמת, מעיקר הדין, אתה צודק. פעם היה אמונה, היית אומר לנער, ככה השם ציווה, ככה סבא עשה, ככה אבא עשה, ככה אתה עושה. אז כולם היו מקבלים את זה, לא היו כשעורף, הקשנים, מורדים. אבל תסתכל עליו, חצי מהנוער, כולם מורדים, סתם מורדים. מורדים. אתה אומר להם, צריכים לשמור מצוות, מתעצבנים, לא נוח להם, לא מתאים להם. אבל היום אתה רואה עובדה שהשיטה שהוכיחה את עצמה זה שיטת הסמינרים. אלפי יהודים חזרו בתשובה מה... רק הסרט שלי תורה ומדע עשה מעל 10,000 בעלי תשובה בלי ספק בכלל. מאימיילים שקיבלתי. תורה ומדע. תסתכל את זה בוויבסייט שלי. כל בן אדם שרואה את זה בכל השפות שזה תורגם, מיד זה לחיים שלו משתנים לגמרי. אנשים שלא האמינו, אנשים שצחקו, אנשים שעשו צחוק מהדעת, אנשים שלא האמינו בעולם הבא. איך שמרים את הסרט הזה, קבלים את האלם של החיים. אם הייתי יודע את זה שהייתי צעיר, בכלל כל החיים שלי היה נראה אחרת. אז זה עונה על מה שזה מצריך היום, אבל בתכלס,
תכלס, הדרך הכי מעולה זה אמונה בהשם בלי. אבל תדע לך דבר אחד שצריך לדעת, הקדוש ברוך הוא כותב בתורה, וידעתם כי אני השם. איך אפשר לדעת? רק בהוכחות מדעיות. צריך הוכחות. בבית משפט אפשר להוציא אדם להורג בלי הוכחות? סתם על השערות, על חשדות? אי אפשר. מתי אפשר להעניש בן אדם? רק שהביאו הוכחות שלא נשארו עליהם ספק. אם יש עליהם ספק, אי אפשר להוציא אותו להורג. אז מה הנקודה שאני אומר פה? בתורה כתוב לדעת כי אני השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כן רוצה שאנשים ידעו. ולכן הוא נתן לנו גם דוגמאות בתורה שמוכיחות שאת התורה אדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב. רק בורא עולם. למה הקדוש ברוך הוא טרח לכתוב לנו על הדגים ועל הקסקסים? בשביל מה? היה אומר, כל מה שיש לו קסקסים וסנפירים תאכלו. שמה היה צריך להגיד לנו, כל שיש לו קסקסת יש לו סנפיר? זה כבר שיעור בטבע. מה זה שייך להוראות? אתה רוצה להגיד לי לאכול כשר? הבנתי. סנפירים וקסקסים, כשר. זהו, לא שואל שאלות. יש אוכל, אין לא אוכל. למה את צריך להגיד לי בתורה שבעל פה תדע? כל מה שיש לו קסקסים, תמיד יהיה בו סנפירים. אני בראתי את העולם, אני מגלה לך את הסוד הזה. למה? כדי שהוא ידע שיהיה אנשים עם ספקות, שמסתפקים וכו'. מה הראיה? גם שמשה רבנו בא לקדוש ברוך הוא אמר לו, והם לא ישמעו בקולי ולא יאמינו לי, כי אומרו אליי, לא נראה אליך השם. זה השאלה שלך, משה שאל את השם. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה שולח אותי לבני ישראל שהם בזמן עבדות במצרים, הם יעשו ממני צחוק, יזרקו על העגבניות. מה יגידו לי, מה אתה, הזוי? איזה השם נגלה אליך בסנה? ככה משה אמר לקדוש ברוך הוא. הם יאמרו, לא מאמינים לך שהשם דיבר איתך. אז משה יש לו טענה. עכשיו לכאורה, הקדוש ברוך הוא היה צריך לענות את התשובה שהחבר שלך אמר לך. הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד לו, שתוק, מה אתה שואל שאלות? אני נתתי לך פקודה, לך תגיד, מה אכפת לי מה יאמין ומה לא? זה בעיה שלהם. הם צריכים להאמין, לא מאמינים, יקבלו את העונש, זהו. לא, השם לא אמר ככה. להפך, השם הסכים שאסור להם להאמין. אבל למה שיאמינו? לכל הזוי שיבוא ויספר סיפור נאמין? הנה, 80,000 פעם בא מישהו והמציא דת שקרית. ואתה רואה, אנשים מאמינים לו. מוחמד מאמינים לו. יושקה מאמינים לו. אתה רואה שאיזה חורבן בא מזה לעולם. אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר ככה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אחרי שאני אדבר איתך בהר לעיני כולם, וכולם ישמעו שאני ואתה מדברים, מה כתב לו? הוא גם בך יאמינו לעולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעד הוכחות, לא בעד אמונות שאין להם בסיס. תזכור את זה, זה דבר חשוב מאוד. וכל הדרישות בתורה, אין כזה דבר להאמין בהשם. אין בתורה כזה דבר. הכל וידיעה, וידעתם למען דעת כל עמי הארץ, וידעת וידעת, הכל בדעת, דע את השם אלוקיך. פעם אחת כתוב בנביא ישעיה, למען תדעו ותאמינו, ותאמינו לי ותבינו כי אני השם. למען תדעו, אתה רואה שוב פעם ידיעה, ידיעה אבסולוטית, ותאמינו, אז עכשיו באה האמונה אחרי שאתה יודע, ותבין, יום אחד גם תבין, גם אם לא תבין, לא נורא, העיקר שיש לך ידיעה ואמונה, אתה בסדר, אתה לא חייב לדעת את כל הסודות. נחזור לעניין, אז עכשיו אנחנו רואים פה דבר מאוד מעניין, הקדוש ברוך הוא לכאורה בא לסתור את הכל, ואברהם אבינו לא מציית, וזה ניסיון קשה מאוד. עכשיו, אני התחלתי לתת דוגמה מהדבש. למה אין מערבים בדבש? כתוב, אם אדם יערבב דבש עם הסממנים, יש 10 סממנים, ריח גן עדן, ויש סממן אחד, תבלין תחון, שיש לו ריח נוראי. למה צריך לערבב עם 10 סמים טובים ששמת בכוסית, בוסם אחד נוראי? למה? התשובה, הוא יבלה בתוך הבסמים הטובים, אל תדאג, לא תריח את הריח של האובסשן. אבל עדיין, למה לתרוח? מה, תיתן לי סיבה הגיונית. ללמד אותך, כדי שיהיה לך מניין, חייבים 10 שומרי שבת. כי מחלל שבת הוא 100% גוי, בלי שום הנחות. ואין לו חלק לעולם הבא. הוא מת, אתה אחמד. הוא מת, אתה קריס. אתה לא יכול, אין לך, אתה לא יהודי. נגעת ביין, צריכים לשפוך אותו. שחטת בהמה, היא לא קשרה. היית עד,
העדות פסולה. העדת בחתונה, חתן לא נשוי. קיבלת הלוואה, מותר לחייב אותך ריבית. אתה מת, אסור לקבור אותך בבית קברות יהודי. צריכים לקבור אותך מעבר לגדר בחלק של הגויים, או לעשות לך מחלקה בצמני עצמך. אתה מביא קורבן לבית המקדש, תודה שנולד לך איזה תינוקת, מהערבים ומהסינים מקבלים, ממך אסור לקבל, זה ההלכה. אתה כהן, לא נותנים לך לעשות ברכת כהנים. שמעתם? מה עוד אתם רוצים? אסור לתת לך עלייה לתורה. כל היהודים שבארץ לא שומרים שבת. לא כל היהודים, 70%. שלא שומרים שבת. יש 30% שומרי שבת. מי שלא שומר, לא קוברים אותם לבית קברות של יהודים? עושים להם מחלקה לחוד, לא קוברים אותם עם שומרי שבת. ולא רק זה, גם אם קברו אותו עם שומר שבת בטעות, צריכים להוציא אותו מהקבר ולהעביר אותו משם. לא קוברים מחלל שבת יחד עם שומר שבת. אין קוברים רשע אצל הצדיק, זה הלכה בשולחן ערוך. אבל לא יודעים. לא רק זה, זה הרבה יותר גרוע, רק אנשים לא יודעים. מחלל שבת לא משלים עניין. Okay. יש לך 9, הוא לא יכול להיות אחד מ10. אם הוא בישל, אסור לאכול מהאוכל. ידעת את זה? עכשיו מחלל שבת בישל, עכשיו חביתה. אסור לאכול. מחלל שבת נגע ביין, אם הוא לא יין מבושל. אסור לשתות מהיין. מחלל, תשמע טוב, לא, זה הרבה יותר גרוע. מחלל שבת עשה קידוש למשפחה שלו. חייבים כל אחד לעשות קידוש מחדש, לא יצאו לידי חובה. שומע, מחלל שבת משלים מניין, אסור להגיד קדיש, אסור להוציא ספר תורה, אסור להגיד קדושה. אין, אי אפשר להגיד חזרת תפילת 18, אי אפשר לענות, אין 10. בן אדם נרדם בבית הכנסת, שומע, עכשיו אחד מכם מתנמנם בבית הכנסת, שומר שבת, יש 9 ערים שומרי שבת, ואחד שומר שבת נרדם, נוחר על השולחן. יש מניין, הוא יושן, הוא לא עונה, הוא לא יודע, הוא לא שומע כלום. מותר להגיד קדיש, מותר לענות אמן, מותר להוציא ספר תורה, הכל כרגיל. מחלל שבת, ראש הממשלה, נשיא הפקולטה למשפטים, שומע, חייל קומנדו, חייל קרב, יש לו עיתורים, כמו שרון ורפול וחבריהם, קהלני, המחללי שבת, לא מוצאים ספר תורה, אסור להגיד קדיש, אסור להגיד קדושה, אסור לחזור חזרה, תפילת ציבור, שליח ציבור. אין מניין. שולחים את כולם, לך תפלל בבית. זה הלכה לדורנו. הלכה, הלכה לדורנו. פתח רב ילקוט יוסף, פתח אור לציון, פתח רב אלישיב, פתח רב חיים קנייבסקי, פתח את כולם. פתח רב אוזנר, כולם. אלא אם כן, המחלל שבת הזה גדל בסיביר. עם גויים, הכילו אותו חזיר מגיל אפס, והוא לא ידע בחיים שלו מה זה יהודי, אין לו ברית מילה אפילו. לא כמוכם שכל אחד מכם יש לו סבא דתי, אבא דתי, ראיתם יהודים, כל החיים שלכם ראיתם חגים, הסבתא שלך הייתה מוכנה למות ולא לחלל שבת. לא מכיר את הסבתות שלכם, אני שם כסף. כל אחד מהסבתות שלכם בבוכרה, באוסבקיסטן, איפה שהיא לא הייתה, בפרס, לא משנה איפה. היית אומר לה, תחללי שבת, היית מסתכלת עליך מאיפה באת בכלל. תביא לה מיליון דולר מזומן, היא תחייך במבוכה. מה, השתגעת? הרי סיפרתי לכם פעם את הסיפור בשואה מה היה. הרי הנאצים היו עושים את המשפטים בשבת, בכוונה להוציא יהודים להורג, אבל היו שופט שמים יהודי, הקאפו, המשטרה, היו יהודים. זה שכותב את הפרוטוקול היה יהודי. כולם יהודים, הנאשם יהודי, והקהל גרמנים. זה היה שוב בשבילם, במילה הם בבסיס, משעמם להם. אז הם מביאים את כל היהודים שצריכים לצאת להורג ושופטים אותם כאילו, עושים איזה שוב. אז היהודי שואל איזה אישה שמאשימים אותה שהיא נתנה פרוסת לחם או כיכר לחם לאיזה אחד בתוך הגטו. אומרים, זה עד שנתת את הלחם, היא לא עונה. שבת, היא לא עונה. אומרים לגברת, את צריכה לענות, עומדים להוציא אותך להורג, השופט הוא יהודי, הוא מתחנן אליה, דברי, חבל שיהרגו אותך סתם. הבנים שלה צועקים מהקהל, אמא, זה לא את, את לא היית שם בכלל. היא לא מדברת. אז הנאצי אומר לו ליהודי, פעם אחרונה שאתה שואל אותה. היא עונה, כן, לא עונה, עונש מוות. הוא שואל אותה, היהודי, זה את? היא לא עונה. אומר גזר דין מוות, מוציאים אותה החוצה, הבן של הבוכה אומר, אמא, למה ויתרת לחיים? כתוב, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, לא שימות בהם.
מה יצא מזה? עונה לו האמא, טיפש, אם הייתי מדבר את היהודי שכותב את הפרוטוקול, היה כותב בשבת. איך אני יכולה לדבר שיהודי חלל שבת? שומעים איזה רמה היה להם? אז אני שואל אתכם שאלה, תשמעו טוב מה אני אומר לכם. היא לא ידעת ההלכה, באמת מההלכה היא הייתה חייבת לדבר, וגם ליהודי היה מותר לכתוב, זה פיקוח נפש דוחה שבת. היא לא הייתה רבנית, אבל איזה מסירות נפש. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אמר איזה קיסר לרבי עקיבא, זו תורה וזו שכרה. כל החיים שלך היית דתי, לימדת תורה, סיכנת את החיים שלך, מסרת נפש. חזרת בתשובה בגיל 40 עד גיל 120, 80 שנה היית צדיק, היהודי הכי גדול בהיסטוריה. מה הועיל לך כל התורה? תראה איך הורגים אותך. סורקים אותך במסרקות של ברזל, קווים של דם. לרבי עקיבא, ביום מותו, מן 120 שנה זקן, אומר לו הגוי, מה הועיל לך כל התורה? הנה, אתה רואה, אתה מת. אמר לו רבי עקיבא משפט שכל אחד מכם לעולם אסור לו לשכוח אותו. אמר לו, מה לעושי רצונו ככה? לעוברי רצונו על אחת כמה וכמה. אני אתרגם לכם את זה בעברית פשוטה. אם אחד ששמע בכל הקדוש ברוך הוא כל החיים שלו ועשה כמה טעויות, פה עבירה, שם עבירה, אין אדם מלאך. אנשים עושים עבירות, אין מה לעשות, יש תאוות. זה הסוף שלו. מי שמרד בקדוש ברוך הוא ולא שמע בקולו כל החיים, איזה סוף יהיה לו. שמעתם? אם לאחד ששמע בקול השם זה ככה הסוף שלו, תאר לך מה יעשו ממכם הרומאים הרשעים, הנאצים הרוצחים. אז נחזור לעניין שלנו. למה צריך לערבב את הסממן הזה, חלבנה, שהוא יש לו ריח לא טוב? למה? כדי ללמד אותך שבתור 11 מביאים את הרשעים גם כן למניין. אמנם צריכים 10 שמריחים טוב במעשים שלהם, אבל מ-11 ומעלה אפשר להביא כמה שאתה רוצה מחללי שבת וגם מצווה. אי אפשר להסתמך עליהם למניין, אבל להביא אותם כדי לקרב אותם, ודאי, יש לך מצווה יותר גדולה מקירוב, להציל נפשות, אבל אי אפשר להסתמך עליהם בתור 10. אז עכשיו הוא אומר לך ככה, למה אין מערבים בדבש? כי אם אתה תערבב את הדבש, הריח יהיה נוראי. ששורפים דבש זה ריח לא טוב. מיד אחרי זה הוא שואל, ולמה אין מערבים בדבש? מה אתה שואל? הרגע אמרת. למה לא מערבבים דבש? כי יש לדבש ריח נוראי. מיד אחרי זה שואלים, ולמה אין מערבים בדבש? מפני שהתורה אמרה, אל תערבב חשבונות, הבנה, הבנת, את מקסנס, זה הגיוני, זה מובן, אני עכשיו מבין למה, גילינו את הסוד, חזיר זה לא בריא, עזוב אותך מהשטויות. למה עושים את זה? ככה השם רצה. דבר אחרון להיום, אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אתה הולך לטובתך, אל תדאג, מה כתוב בתורה? הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, הרי השם כתב את התורה, מה הוא מעיד עליו? וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. פירוש, הוא הלך בגלל שהשם אמר, לא בגלל מה יוצא לי מזה. רוב המצוות שאנשים עושים היום בעולם זה מה יוצא לי מזה. איך אומרים באנגלית? What's in it for me? כתוב שאלי, אלי היה הרב של שמואל הנביא. הרי שמואל הנביא שהיה ילד גדל בבית לאמא שלו, חנה, מתפללה לילד, הרי הייתה הכרה. שהיא הבטיחה הקדוש ברוך הוא שהיא מקדישה את הילד הזה להיות משרת בבית השם. שנולד שמואל, היא שמה אותו אצל אלי. כשהוא היה ילד, הוא פתאום שומע מדברים אליו. הוא בא לאלי, אומר לו, קראת לי? אלי אומר לו, לא. אחרי כמה דקות עוד פעם שומע קול. בא לו, אומר לו, קראת לי? אומר לו, לא. כנראה שזה השכינה, הקדוש ברוך הוא. אם עוד פעם תשמע, זה סימן שמדבר, הוא כבר הבין שזה ילד קדוש. שכתוב בחז"ל אומרים שמואל שקול כמשה ואהרון, לא צחוק. ביחד, משה ואהרון, בגדלות שלו שהוא היה. הוא הרב של דוד המלך, מה אתה רוצה אותו? הוא היה נביא בדורו של דוד המלך. מי יכול להיות נביא בדור שדוד המלך חי בו? מי?
כמה כאלה יכולים להיות? משה, שמואל, עוד כמה, כמה יכולים להיות? דוד אנחנו עצמו הנביא הרי. כתב את תהילים, תקרא את תהילים, תתעלף, תראה מה זה כל מילה ומילה, איזה גדלות. אז מה יצא מכל זה? אז שמואל כתוב שאחרי שהוא נפטר, הבנים שלו לא היו כמוהו. איך אומרים? התערבבו קצת בפוליטיקה. הכריחו אנשים לבוא, לעשות עליהם קופה. כמו שלצערנו הרב זה קורה הרבה בדת. אתה רוצה להתגייר? קודם כל שלח 10,000 דולר. לא שואל, הוא ראוי, לא ראוי. המלכי, שונא ישראל, אוכל שרצים, רוצח, סוחר, שום דבר. Application! 10,000, we'll help you out. נחסוך לך 3 שנים. עד שזה נתפס, זה מגיע לחדשות, מה אומרים? תראה, כל הדתיים ככה, כסף. על כל 2-3%, כל ה-97% האחרים משלמים, כל האברכים התמימים שלומדים יום ולילה תורה, במשכורות של רעב, מוסרים נפש, הולכים ברגל לישיבה, חוזרים בלילה הביתה, הולכים לישון, קמים ב-4 בבוקר, באים לישיבה, 30 שנה לומדים תורה, מה בסוף אומרים? דתיים, גנבים, רשעים, כל מיני המצאות, הוא בכלל לא יודע מה רוצים, גם חדשות הוא לא שומע. הוא לא מבין למה הוא הולך ברחוב, פתאום בא מישהו זורק עליו ביצה. כי זה שנראה כמו עם זקן וכובע, שרואים אותו בטלוויזיה ובעיתון, הוא יגרום שאת האלף האחרים ירביצו להם. זה הנקודה פה. כתוב, ועשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך ויהה ברכה. קודם כל אני אעשה אותך לעם גדול. כל העולם זה צאצאיו. ואני אברך אותך ויגדל את שמך. כל העולם יודע מי זה אברהם, אברהם, אברהים, אייבי, אייב. כולם זה אותו דבר. ויהה ברכה. אברום. אברמי, אברי מלא, מה זה משנה? השם שלו בכל פינה בעולם. מה זה והגדלה שמך? רב שמשון מאסטרופולי כותב ככה. מספר האותיות של אברהם, יצחק ויעקב הם 13. אם מחבר את כוח אברהם 5, יצחק 4, יעקב 4, 13. גם האותיות של האימהות הם 13. רבקה, רחל, שרה ולאה, גם כן 13, ביחד 26, 26 שם השם, י' ה' ו' ה'. באמת היינו צריכים לומר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי ישראל. הרי שמו הוחלף בתורה, מיעקב לישראל, מה אתה עוד קורא לו יעקב? הרי כתוב מפורש בתורה, לא יקרא שמך עוד יעקב אלא ישראל. למה בתפילה הכניסו יעקב? כי אם היה כתוב ישראל, היה נהיה 27. והיה הורס את כל הסוד. אברהם, יצחק ויעקב 13, אם תגיד ישראל זה 5 אותיות, יעקב זה 4, ישראל זה 5, זה הורס את כל הסוד פה, חזל רצו שיהיה 26. אני אגיד לכם סוד ובזה נסיים. תשמעו טוב, התפילה שמתפללים, מברכות השחר, אחרי שמסיימים את ברכות השחר, מתחילים את התפילה. כמה פסוקים יש מתחילת התפילה עד שאומרים ברכו את השם המבורך? 515 פסוקים. מי ברכו את השם המבורך עד שמגיעים לתפילת 18? כמה פסוקים ארוכים יש? 26 פסוקים. כמה זה 515 ועוד 26? 541. 541. כמה זה גימטריה של יצחק? 208. כמה זה גימטריה של רבקה? 307. 208 ו-307, 515. כמה זה גימטריה של הקדוש ברוך הוא, י' ה' ו' ה' 26. 515 ועוד 26, 541 גימטריה ישראל. מי נתן חיים לישראל, ליעקב אבינו? אמו רבקה, אביו יצחק והקדוש ברוך הוא, כמו שהגמרא אומרת, 3 שותפים באדם. אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא 26, רבקה 208, יצחק, רבקה 307, יצחק 208, 26 קדוש ברוך הוא,
שלושתם ביחד, 541, גימטריה ישראל. התפילה על אותו דרך. 515 פסוקים, ברוך אתה השם, גאל ישראל. 26 פסוקים, אחרי 26 פסוקים, מה המילה האחרונה בתפילה? עד שמתחילים השם שפתיי תפתח. ברוך אתה השם, גאל ישראל, השם שפתיי תפתח, הופיע גיטילתך. זאת אומרת, לא רק, זה לא מקרה שהמילה האחרונה היא ישראל. להראות לך 515 ועוד ה-26 פסוקים, גימטרי ישראל. זה התכלית של העולם, זה הסוד של התפילה וכו'. לא סתם ישראל מתחיל ביוד, נגמר בלמד. יהודי בעולם הזה מתחיל קטן, גומר גדול. למד מצביע כלפי מעלה. הם הוא צדיק, הנשמה של העולה לגן עדן. ישראל זה ישר אל. הקדוש ברוך הוא אוהב אנשים שהם ישרים איתו. זה ההתמרות של היהודי. מה זה עוד ישראל? שרה אל. יחזיק מעמד עם הניסיון של הקדוש ברוך הוא. מה זה עוד ישראל? יוד, יעקב ויצחק. שין, שרה. רש, רבקה ורחל. א', אברהם. למד, לאה. שלושת האבות, ארבעת האימהות במילה ישראל. אומרים, יום השישי ויחולו השמיים והארץ, בקידוש יש שם דילוג של שבע. המילה ישראל מופיע בברית שקראתנו עם הקדוש ברוך הוא שזה שבת. ישראל בדילוג של שבע אותיות, י' שבע אותיות, שין שבע אותיות, סליחה, שבע אותיות, שין שבע אותיות, ר' שבע אותיות, א' שבע אותיות למד. ישראל בפסוק יום השישי ויחולו השמיים והארץ בדילוג של שבע אותיות, ישראל. פסוק שמדבר על אות, אות עם הקדוש ברוך הוא, המילה ישראל בדילוג לא של עשר, לא של חמישים, דילוג של שבע. כי על מה מדבר הפסוק? שבע. מהי הברית? שבת, שבע. עם מי קורתים את הברית? עם עם ישראל. אתה רוצה להיות בברית הזאת, חביבי? תתחיל לשמור שבת לפני שיהיה מאוחר. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.